ותקשיבו טוב למעשה שאני מספר לכם עכשיו, כי אני מכיר אותו באופן אישי. אני אחסוך לכם כמה מהפרטים של המעשה הזה, משום מה שלא יהיה חד ושלום איזה בושה לאיש הזה, כמובן שאני קיבלתי ממנו הסכמה לפני שאני מספר את זה, אבל אני רוצה שתדעו רק דבר אחד, הקדוש ברוך הוא לא שוכח בן אדם שעושה חסד אף פעם, בחיים. אף פעם שלא ימאס לך לעשות חסד עם מישהו. זה החזיר לי חד ושלום, זה החזיר לי רעה, אז זהו שבא אחריו, מה אני אעשה? אני לא אעזור לו. רבנו, אסור להיות איש טוב, אסור להיות בן אדם טוב, אסור, תראה מה אנשים עושים לך. אתה לא עושה את זה בשבילו, תאמין לי. אתה עושה את זה בשבילך. הגמרא אומרת שבא אני לבקש ממך צדקה, שהוא בא לבקש ממך צדקה, זה לא בשבילו. שנתת לו את הצדקה, עשית טובה עם מי? עם עצמך, אומרת הגמרא. באו לרבי עקיבא, שאלו אותו, רבנו, למה הקדוש ברוך הוא ברא עניים בעולם? תעשה את כולם עשירים. אמר להם רבי עקיבא, להציל רשעים מגיהנום. כשבן אדם נותן צדקה, את מי הוא מציל? את עצמו. כשבן אדם עוזר למישהו, הוא לא מציל אותו, הוא מציל את עצמו. הבחור הזה, זה אחד מהמנהלים, לא הבכירים ביותר, אבל מנהל מאוד בכיר בהוצאה לפועל. מאוד בכיר. ומה שהם רואים שם כל יום, ככה הוא סיפר לי, מלי רבנו, אתה לא מאמין. מה שאתה רוצה ראיתי, ראיתי הכל. אנשים שמתחיינים על החיים שלהם שנעזור להם. אנשים שאין לנו איך לעזור להם, ואנחנו מנסים הכל כדי לעזור להם. אבל ידע לך, עד שנהייתי בן אדם שעוזר לאנשים, כולם ידעו שאני המנהל הכי רע במחלקה. היה לי יופי שלא תדע איזה בן אדם הייתי. כולם ידעו שאני הבן אדם הכי... הכי לא. הכי לא לבוא אליו לעזרה. ואתה לא יודע איזה מעשה שינה לי את החיים. יום אחד בבוקר, יום ראשון, מגיע אליי, מגיע להוצאה לפועל, איזה אבא אחד, צורח את החיים שלו, צועק, תשחררו לי את הכסף של הילד. הילד שלי עוד יומיים מתחתן, ביום שלישי, הכסף תקוע בעיקול של הוצאה לפועל. יהיה בושה גדולה, אין לי איך לחתן אותו. תשחררו לי את הכסף של הילד, אני מתחנן, תעזרו לי. אומר לי, רבנו, שמעתי את זה מהמשרד שלי. אמרתי לו, אמרתי לה, הפקידה, תכניסי אותו אליי, תכניסי אותו אליי. מה אני רוצה לשמוע? הוא נכנס אליי למשרד, התחיל לצרוח, תשחררו לי את הכסף של הילד, אני מתחנן, הילד מתחתן, בבקשה, תשחררו לי את הילד. לא יודע למה היה בא לי לעזור לאיש הזה. לא יודע למה, אני בדרך כלל לא עוזר לאף אחד, אבל היה בא לי לעזור לו, למרות שאני לא יכול. אבל הוזזתי כמה מנעולים בדרך, שחררו לו את הכסף, שחררו לו. אמרתי לו, אני עוזר לך, אבל אתה לא מספר לאף אחד שאני עזרתי לך. כלום, תזכור. מילה אתה נותן לי, לא עזרתי לך. תזכור את זה. אמר לו, תודה, תודה, נשיקות בידיים, ברגליים. הלך, ההוא בכלל לא חשב שישחררו לו את הכסף. יש לו תביעה, יקלו לו את החשבון. זה מה שה... תקשיבו טוב, זה מה שהמנהל, מה שהמנהל הוצאה לפועל, הוא מספר לי. כשהוא יוצא מהדלת, הוא מסתובב אליי עם דמעות בעיניים. הוא אומר לי, אני מאחל לך שלא תצטרך אף פעם לשחרר את הבן שלך מאיזה צרה. שהוא נמצא בה. אף פעם. עניתי לו, אמן. כבר היה אחרי הצהריים, ולקראת הערב הסיפור הזה נשכח ממני כלא היה, ועבר כבר כמעט הרבה זמן, עבר כבר כמעט איזה חצי שנה מאז. תקשיבו לסיפור הזה רבותיי, אני מבטיח לכם שאתם תיקחו ממנו כל כך הרבה תובנות, אתם לא מאמינים איך. הוא אומר, אני ואשתי והילדים, חול המועד סוכות, אני ואשתי חול המועד סוכות, מניעים את האוטו. נוסעים לטייל בצפון הארץ עם הילדים. אנחנו נוסעים בעליות קצת לפני מטולה, עולים, יורדים, מתפתלים. פתאום באה המסעית מולי, שברתי את ההגה ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, בום, נתקעתי בעמוד של הבטיחות, של המעקה בטיחות בצד.
ותאונה לא קטלנית, אבל כל האוטו נמאח לי. התחלתי כמעט לאבד את ההכרה, התפרקה לי היד, הכתף התפרקה לי. אשתי בהכרה צורחת החיים, שלושה ילדים מאחורה, שתיים יוצאים מהאוטו, והילד שלי תקוע, איפה? על הכיסא של התינוק. ומתחיל לעלות השן מהאוטו, ואני לא יכול לזוז. היד שלי מפורקת מהמקום. היד שלי שבורה, הוא אומר לי, אני אדבר איתך שניות. כאילו כל זה, זה בדקה שתיים קורה. הוא אומר, אני בקושי מצליח לפתוח את הדלת של האוטו. אשתי מההיסטריה, אני אומר לה, תשחררי את הילד. אני לא מצליח לשחרר. תשחררי את הילד מהכיסא, והוא צורח ובוכה ובוכה ובוכה. ואשתי מתחילה לצעוק, תשחרר את הילד, תשחרר את הילד, בבקשה, תשחרר את הילד. לא מצליח לשחרר, לא מצליח לזוז. אין. היד שלי שבורה, היד שלי שבורה, לא יודע, חשבתי שהיא שבורה, התפרק לי הכתף, הייתי במצב על הפנים. ואף אחד לא יכול לעזור לי. התחלתי לצרוח, תשחררי לי את הילד, תשחררי לי את הילד, מתחנן, תשחררי את הילד, תשחררי את הילד. פתאום מגיע אופנוע. כתוב על האופנוע, הצלה ללא גבולות. מהר, תוך שניות, מחלץ לי את הילד מהאוטו, מוציא לי את הילד מהאוטו, האוטו מתחיל להישרף כליל כמעט, הלך האוטו. אם הבחור הזה לא היה מגיע, אני הייתי אבוד. אבל אתם יודעים מה שמעתי בראש שלי? ששמעתי שאשתי צעקה, תשחרר לי את הילד! בבקשה ממך! תשחרר לי את הילד, אני מתחננת! שמעתי את האבא הזה במשרד צועק לי באוזן, אני מתחנן אליך, תשחרר לי את הכסף של הילד. הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר אף בריאה. עשית מעשה חסד? חכה! הקדוש ברוך הוא לא סתם זימן לך את המעשה חסד הזה. לא סתם! חכה. זה בשביל משהו שהשם יתברך היה צריך אותו בשבילך, לא בשבילו. השם יתברך היה צריך את המעשה חסד הזה לא בשביל הבחור הזה שיעזור. לא! זה היה מעשה חסד בשביל מי? בשבילך.